בלשון ארמי, גם שם יכול להסתיים בוו, ואין זה לשון ריבוי. כלומר, לכן הוא מביא עוד דוגמאות. למה רש"י מביא עוד דוגמאות? כדי להגיד לך, תסתכל, אתה תראה שלמרות שכתוב מה דחילו התרא הדין, אז המילה דחילו זה לא שם תואר, אלא זה שם דבר. כמו סולחתנו, או כמו אוקסו. זה לא בא להגיד רבים. זה בא להגיד שם דבר, שם עצם. בעיון אומר הרב, מה נורא? רש"י לא רצה לפרש כמה נורא המקום הזה, משום שאין המקום נורא מצד עצמו, אלא מצד כבוד השם שבו. כלומר, רש"י בא לומר, אין דבר כזה מקום שהוא נורא מצד עצמו. הוא נורא מצד מה שקורה בו. ומה קורה באותו מקום? השם מתגלה. עכשיו אני הבנתי. כלומר, אם היה כתוב שם תואר, זה אומר שהמקום הוא נורא מצד עצמו. לא, המקום לא נורא מצד עצמו, המקום הוא נורא מצד ההתגלות של דבר שמעורר מורא, שמעורר יראה. ומה זה המקום הזה? כמובן בית המקדש. זה הפירוש של רש"י על פי התרגום. מורא מקדש, בדיוק. יש ביטוי כזה, יש הלכות, קוראים לזה הלכות מורא מקדש. הלכות מורא מקדש. אני חושב שרש"י אומר, מפני שאצלו מסתדר אם הוא יגיד מורא, מתקרב לו יותר לשם מוריה, לא? יודעים שבורא עולם הביא את הר המוריה ללוז. יעקב קורא לזה בית אל, מפני שזה מקום נורא. כאילו מבחינתו, עכשיו הוא בהר המוריה, לא ב... אז המקום הנורא, בשביל רש"י יותר קל להגיד, מורא זה הר המוריה פה. לא זה בפור. לא אותו שורש. נתן מורא. לא צריך להיות אותו שורש. דקה. אתה אומר כי המילה מורא היא מזכירה את המילה מוריה. ולא, זה לא אותו שורש. לא צריך להיות אותו שורש. ברור שכן. ברור שכן. למה צריך להיות אותו שורש? זאת אומרת, אם אתה אומר שמורא זה בא להזכיר מוריה, אתה צריך להגיד שיש משהו מכנה משותף. מה משנה מכנה משותף למורא ומוריה? מורא עם א' בסוף זה מלשון יראה. ירא. המילה נורא, אגב, שכולם משתמשים בה, אנשים לא יודעים מה השורש של המילה נורא. נון רש א', נדמה לי. בדיוק. זאת אומרת, ירא, ירא. יוד רש א'. זה מילה, ירא. נורא זה דבר שאני ירא ממנו. היום משתמשים במילה נורא על כל דבר. כן? אתה יכול להגיד, האוכל הזה נורא טעים. אתה אוהב אותו, אתה לא אוהב אותו. אתה אומר לי, נורא טעים. זה דבר והיפוכו. זה נורא. מפחיד. זה מפחיד כמה הוא טעים. אבל זה כל ה... בסדר, התרגלו לדבר. אם אתה לא אומר דבר... אם אתה לא מדבר בצורה קיצונית, אף אחד לא מקשיב לך. צריך לדבר בצורה קיצונית, אז מישהו יקשיב לך. זה הפוך. נורא זה מלשון יראה. מוריה זה מוריה. זה המקום שמורה את השם. וזה שער השמיים, רש"י הבא, מקום תפילה לעלות תפילתם השמיימה. ככה על פי פרקי דרבי אליעזר ומדרשו, שבית המקדש של מעלה מכוון נגד בית המקדש של מטה על פי המדרש. כמה פירושים מביא רש"י? שניים. כמה אמרת? שניים. מה אתם מפחדים? כן, שניים. אני עוד לא כעסתי על מישהו ש... שניים, שני פירושים. זה הנושא, זה נורא. יש פה שני פירושים. זה מאוד נורא. זה נורא. אווירה נורא. נורא מעניין. שני פירושים. נורא מעניין. קיצור, רש"י מביא שני פירושים. אז... אנחנו קודם כל רוצים להבין מה היה קשה לרש"י.
אם רש"י מרגיש הוא צריך להביא שני פירושים, כנראה שמשהו היה קשה לרש"י, נכון? יעקב אבינו מתורה, בסדר? מה קורה לו? הוא אומר, וואו, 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 מה נורא המקום הזה, אין זה כי אם בית אלוהים, וזה שער השמיים. מה קשה לרש"י? יש לבית המדרש שם? כן. כן. נכון? אתם רואים את השער, נכון? יש לשמיים שער? לא. בסדר. זה מה שקשה לרש"י. אתה משתמש בזה כי קראת את זה בתורה, אבל הפשט הוא איזה שערי השמיים. אני מסתכל לשמיים, אני רואה את הכל שווה, אני לא רואה מקום שיש בו פתח, לא רואה דלת, לא רואה שער, לא רואה משהו פתוח, לא רואה משהו סגור. אבל זה הרגשה, זה מה שאתה מסביר. זה מה שאתה מסביר, זה בדיוק מה שאנחנו, זה יפה מה שאתה אומר. אז זה בדיוק מה שרש"י רוצה להסביר. מה הייתה הרגשתו של יעקב כשאתה אומר שער השמיים? יש פרט. אם אתה אומר זה שער העיר, יודע או לא? כן. יפה, מעולה. אז אין שאלה. אם מישהו אומר את הדגים, איפה אני להיכנס? אני אומר לו, אדוני, תיכנס דרך שער יפו. שער יפו. אז אני יודע על מה אתה מדבר. שער ציון, שער שכם, שער הפרחים, אני יודע למה אתה מתכוון. אתה אומר לי שער השמיים, מסתכל, מחפש איפה השער, לא רואה שער. אז למה אתה מתכוון? זאת בדיוק השאלה של רש"י. ורש"י אומר שכדי להסביר את הביטוי הזה, שער השמיים, יש צורך בשני פירושים, לא אחד. ושני הפירושים יפה. קשורים למה שאליהו אמר. מה יעקב הרגיש? הוא לא ראה, כי לא רואים שער בשמיים, אלא מה נשאר? מה הוא הרגיש? פירוש ראשון, לפי רש"י, מקום תפילה לעלות תפילתם השמיימה. זאת אומרת, זה משהו על הקרקע. זה לא בשמיים. לעומת הפירוש השני, שזה... שמעתם מה שאומר יהודה? הוא אומר דבר מעניין מאוד. הוא אומר, לפי הפירוש הראשון, זה המקום שבו אני עומד פה, על הקרקע, ומכאן, מהארץ, עולות התפילות למעלה. לפי הפירוש השני זה הפוך. לפי הפירוש השני, זה המקום שיש בו מקדש למעלה. כלומר, לפי הפירוש הראשון, יעקב מרגיש מה קורה למטה. לפי הפירוש השני, הוא מרגיש מה קורה למעלה. אבל הוא לא עלה על הסולם. איך הוא יכול להרגיש את זה? אמרת מה הוא הרגיש. בסדר, זה הרגשה. זה מה שאמרת, מה הוא הרגיש. כמו שאמרנו עכשיו, זה שני פירושים. ראשון אני מקבל, הוא בקרקע והוא מרגיש את זה, אבל מה הוא יכול להרגיש אם הוא נמצא במקום העליון למעלה? לא, כדי להרגיש משהו למעלה אתה לא צריך להיות למעלה. למשל נביא, הקדוש ברוך הוא מגלה לו בנבואה מה קורה למעלה, הוא לא צריך בשביל זה לעלות לשמיים. למה אני אומר את זה? מדובר על הסולם. הוא לא עלה על הסולם, זאת אומרת, הוא לא רצה לעלות על הסולם, זאת אומרת, למעלה, הוא לא רצה להתייחס. הוא כבר סולם. הוא לא עלה, הוא סירב את זה. הסולם הזה, מה, זה היה סולם כמו של הקבלן? לא, אני יודע, זה הסולם של הדמיון הזה. יפה, יפה. אז אנחנו רואים שיעקב אבינו הרגיש על ידי הסולם שיש מציאות למעלה. מה הוא ראה במציאות למעלה? זה הפירוש השני של רש"י. מה הרגיש יעקב שיש למעלה? זה הנושא. אז בואו נסכם. כרגע יש לנו שני פירושים של רש"י. פירוש ראשון, אני מרגיש שמפה התפילות עולות. מקום תפילה, לעלות תפילתם השמיימה. זה הפירוש הראשון של רש"י.
פירוש שני של רשי, אני מרגיש שאני למעלה, אבל יש משהו למעלה. ומה זה המשהו הזה? בית המקדש של מעלה, שהוא בדיוק מול המקום שבו אני נמצא, והוא בית המקדש של מטה. זה שני הפירושים של רשי. וכל זה למה? כדי להסביר שער השמיים. הרב, כדי להסביר את הביטוי שער השמיים, רשי היה צריך את שני הפירושים האלה. כן, כי בשער נכנסים ביושב. המפגש. שני הפירושים אפשר גם להגיד על הביטוי שרשי לא פירש, הביטוי הקודם, בית אלוהים. גם אפשר להגיד שיש לנו למטה בית שאנחנו מדברים אל אלוהים, וגם אפשר להגיד שלמעלה. מעניין, כן מה שאתה אומר, מעניין. בואו נראה עכשיו את העיון, רבותיי. יש שתי מילים, בשתי מילים יש שער השמיים. שער זה למטה, שמיים זה למעלה. אז זה מקום תפילה, זה למטה, בית המקדש של מעלה. זאת אומרת, שמיים, השמיים. זה ההסבר של רשי. אתה רוצה להגיד שבשתי המילים האלה יש פירוש לשני, יש רמז לשני הפירושים של רשי. גם בית אלוקים. אבל אני מנסה להבין, כאשר ברור העולם, הזיז את הר המוריה ללוז, והוא קרא לו בית אל, וזה אולי יסבר אליו. האם בית המקדש של מעלה, כי יעקב עושה חיבור שיש שני, כאילו מרגיש שיש בית מקדש של מעלה, מחובר לבית דיש למטה, זאת אומרת שגם ההוא מלמעלה עבר ללוז. הבית המקדש של מעלה צריך להיות, הוא לא מלעשות. זאת אומרת שלא, כדי לראות משהו למעלה, זה לא חייב להיות גיאוגרפי. לא, לא, הוא חייב מכוון מול. אני לא אומר גיאוגרפית, אני גם מבין בדמיון שלי שאני לא יודע איך זה זז. בסדר, אוקיי. ואז הוא עושה ספציפיקציה, הוא עושה ייחוד של המקום בלבד. כי בתפילות יכול להיות גם בתל אביב שאני אתפלל ואין תעלה למעלה. כי בבית מקדש של מעלה נמצא, הוא גם בתל אביב, הוא למה מעל ירושלים, אבל הוא שייך לכל ארץ ישראל. ופה הוא עושה כאילו ייחוד של מקום, בדיוק במקום הספציפי הזה. לא בכל מקום זה אותו דבר. אתה מבין למה אני מתכוון? אני מבין למה אתה מתכוון, וזה בדיוק הנושא של העיון, מה שאתה שואל. וזה שער השמיים. הסברה הפשוטה לכאורה, הנה, נתן מה שאתה אומר. הסברה הפשוטה לכאורה היא שכל המקומות בעולם שווים בעיני הבורא. כל מקום על פני הארץ החומרית, זהה. לא, כל מקום הוא זהה, כן. כל מקום על פני הארץ החומרית, זהה לחברו. ומבחינה רוחנית, אין חשיבות או עדיפות למקום בו אדם נמצא. הכל תלוי באדם. ולב טהור יוכל להתקרב לאלוקים, גם כשימצא בבור עמוק בקצה העולם. כי רחמנא ליבא בעי, כי הקדוש ברוך הוא רוצה את הלב, וכל מה שחשוב בהתקרבות לשם הוא תואר הלב. וכפי שאומר המשורר, קרוב השם לכל קורב. ולא משנה איכן הם נמצאים, ובלבד שתפילתם תהיה כנה לכל אשר יקראו באמת. באמת. את נעצור רגע פה. זה מה שנתן אמר. לכאורה, מה זה מקום מיוחד לתפילה? מקום מיוחד לתפילה? מה פתאום? אתה רוצה לדבר עם השם? דבר עם מה שאתה רוצה. אתה באמריקה, אתה רוצה לדבר עם השם? דבר עם השם. אתה באמצע הים, אתה רוצה לדבר עם השם? דבר עם השם. הרי בכל מקום, לכאורה, זה מקום תפילה. אז מה זה הסיפור הזה שפתאום יעקב בא ומגלה לנו? הוא הרגיש
והוא מגלה לנו את ההרגשה שלו. מתחדש משהו עצום. כל זה ודאי נכון, אך האמת היא שיש מקום מיוחד בעולם המיועד להתעלות, והוא ירושלים, ששם השכינה שורנת תדיר. עניין זה מתבטא במוחש בכך שבמקום זה נקל לו לאדם לפתוח את סגור ליבו לאלוקיו. העולם נראה ריק מאלוקים, כאילו נוהג על פי חוקי הטבע, והצלחתו של אדם הפרטי נראית כאילו היא תלויה רק בהשתדלותו בפעולותיו, וכביכול מפי עליון לא תצא הרעות והטוב. לא כך חש העומד בירושלים, שם במקום השכת השכינה האדם מרגיש קרוב יותר לאלוקיו וקלו יותר להתפלל ולכוון ליבו ודעתו לאביו שבשמיים. רש"י מלמדנו שכבר מראשית ההיסטוריה מיוחדת ירושלים בזה, ומיועדת להיות מקום נקראת השגחת השכינה האלוקית, השגחה אלוקית, ומקום מתאים להתעלות רוחנית. כלומר, חידוש עצום. מה חידוש? כן, אתה חשבת, וזה ההיגיון, זה הסברה הפשוטה, שלמקום לתפילה אתה פעל איפה שאתה רוצה. מה זה משנה איפה אתה נמצא? קרוב השם לכל קוראיו? מה הבעיה? בא יעקב מגלה סוד. הוא אומר, אתה יודע, יש מקום מיוחד שכשאדם נמצא שם, הקשק שלו עם השמיים הוא ישיר. מה אתה מדבר? כן. הוא מנה. זה חידוש עצום. ואתה תראה שהדבר הזה ידוע בכל העולם. אתה תראה את זה, בכל העולם יודעים את זה. למה רבים על ירושלים? זה מפריע להם. מה זה מפריע להם? למה רבים על ירושלים? כולם מרגישים את הייחודיות, כי כולם מרגישים את הערך, כי כולם אומרים, אנחנו בסדר, הסתובבנו בכל העולם, אנחנו כאילו באנו להגיד, פעם זה רומא, ופעם זה פה, ופעם זה שם, בסוף הבנו את העיקרון, אנחנו מכירים את האמת. על זה רבו, על זה נלחמו. נלחמים. על זה נלחמים, על זה מלחמת עולם השלישית. על זה מלחמת גוג ומגוג, רבותיי. זה סוד שיעקב אבינו מגלה. זה שער השמיים. ובאמת קשה מאוד להבין לפי ההיגיון הרציונלי הפשוט איך מקום מתייחד לעניין התפילה. זה מאוד קשה. זה חייב להיות התגלות אלוקית. זאת ההתגלות שיעקב אבינו מקבל. הוא מקבל את ההתגלות הזאת, את ההרגשה שאתה דיברת עליה קודם, אליהו. פה היא נמצאת. התחדש לו הדבר הזה. אפשר לדעת למה העולם מתרבה על ירושלים, כי הם לא מאמינים. מה אכפת להם מירושלים וניו יורק? אנחנו, זה חשוב לנו, אבל הם לא מאמינים שום דבר. מי לא? המוסלמים לא מאמינים לירושלים, הנוצרים, כולם מאמינים לירושלים. הסינים. כולם ירושלים קדושם שלהם. ניו יורק לא קדושה אירופה, כולם היום אתאיסטים. מה יש להם ירושלים? אז זו התשובה, השאלה של אליהו היא באמת שאלה מאוד מעניינת. כי אמרנו שכל העולם מרגיש שזה שער השמיים. מי שהיום לא משוכנע בזה, ילך לכותל. ויגיד לי כמה גויים הוא רואה, כל יום, בכל שעה,
ולהבדיל כמה מתפללים יהודים. עכשיו, אתם יודעים שבשנה אחת, לא יודע לפני כמה זמן, יכול להיות שעכשיו זה כבר יותר, ביקרו בכותל 10 מיליון אנשים. שמעתם את המספר? בשנה? בשנה 10 מיליון אנשים. יותר למכה ויותר לרומא. בסדר, אז בוא, אז עכשיו אליהו שאל שאלה. הוא אומר, אני לא מבין, מה אתם מחפשים? מה אתם רוצים? על מה, למה נלחמתם המוסלמים והצלבנים? אתם יודעים מה היה בו? אתה יודע איזה מלחמות היו בו? המלחמות היו מלחמות עולם. אגב, אנחנו מדברים היום מלחמות עולם? היו מלחמות עולם. לפני הראשונה היום. לפני מלחמת עולם הראשונה, היו מלחמות עולם. אגב, גם נפוליאון. נפוליאון רצה להגיע לירושלים. בסוף הוא נתקע בעקוב, אבל הוא רצה להגיע לירושלים. תדעו לכם, אין דבר כזה, אין מי שבעולם הוא מחשיב את עצמו כמנהיג והוא לא חושב על ירושלים. מה? אלכסנדר מוקדון, ברור. אז שואל אליהו, אנחנו מכירים את הסוד. למה? אנחנו לומדים פרשת ויצא. אבל העולם לא מעניין אותו, לכאורה מה מעניין אותו? רומא, מכה, מכה, רומא, רומא, מכה, מכה, רומא. מה אכפת לו עכשיו מסיפור של ירושלים? תשובה. זה לימוד שאני קיבלתי מהרב אשכנזי זצ"ל, המכונה מניטו. ואני מצאתי הוכחה לדבריו. הלימוד שלו הוא ככה: תדע לך שלאנושות יש געגועים. יש לאנושות געגועים לאמונה באל אחד. הרב קוק אומר בספר אורות. יש להם געגועים. ומאיפה מצאתי את ההוכחה לדבריו? כשהרמב״ם בא לכתוב במשנה תורה, אנחנו בעזרת השם נגיע גם להלכות האלה מתוך הלימוד שלנו במשנה תורה, הוא מתחיל את ההלכות בהיסטוריה. אדוני, מה אתה תגיד לי, מה אסור, מה מותר, פסל אסור להשתחוות, חס ושלום וכו'. לא, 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 אדוני, אתה צריך לדעת היסטוריה. מה היסטוריה? ההיסטוריה של האמונה בעולם. אתם יודעים שהרמב״ם כתב היסטוריית האמונה בעולם. קוראים לזה היום בפקולטה, אם אתה רוצה לקבל דוקטורט, תולדות הדתות. אתה רוצה לקבל דוקטורט, לך לאוניברסיטה, תלמד תולדות הדתות. אבל לא ילמדו אותך מה שהרמב״ם כותב. מה כותב הרמב״ם? הרמב״ם אומר, תדע לך שלפני עבודה זרה לא הייתה עבודה זרה. ידעת את זה? שלפני עבודה זרה לא הייתה עבודה זרה? כי אתה בא לתוך העולם, אני תמיד אומר, הבעיה הגדולה של האדם, שהוא תמיד בטוח שההיסטוריה מתחילה איתו. לא היה לפני כלום. ושזה גם אתם יודעים מה הראו לי אתמול? אתם יודעים מה הראו לי אתמול? לא. סופר מרקט באיטליה. מישהו היה נכנס לסופר מרקט באיטליה? בסדר? תקשיבו טוב. מדפים. סופר מרקט. כתוב בתחל, בכניסה לסופר, אנטרטה. כלומר, בקיסור, כניסה. אנטרטה. סופר מרקט באיטליה, ככה הראו לי סרט. מדפים, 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 מדפים. שם אתה יכול לקנות כל מה שאתה רוצה. אורז, סוכר, קמח, ובעיקר הרבה מדפים של יין. מאות ומאות ומאות בקבוקים של יין. מה העטיפה של הבקבוק? התמונה של הרשע של גרמניה מלפני 80 שנה. אתה קונה בקבוק עם התמונה שלו, אבל בכל הצורות. פעם הוא במצד, פעם ככה. רשמי באיטליה מוכרים ככה בקבוקים במדפים בסופר. אתה נכנס, קונה. תלוי איך אתה רוצה לי, איזה סוג אתה רוצה, לפי התמונה שלו. פעם רואים אותו לבוש במדים, פעם רואים אותו זה. מאות בקבוקים. כולם נכנסים, אתה קונה בקבוק, יוצא עליה. רשמית, ככה, באירופה.
אדוני, אתה למדת היסטוריה? מה זה חוזר? רשמית, אף אחד לא מוציא כלום, לא אומר שום דבר, לא מילה, כלום. רבותיי, אסור להתחיל את ההיסטוריה באמצע. לפני עבודה זרה לא הייתה עבודה זרה, זה חידוש, תדעו לכם. לפני עבודה זרה לא הייתה עבודה זרה, אומר הרמב״ם. הייתה עבודה, בגלל זה נקרא זרה. בדיוק. האנושות ידעה להאמין באל אחד. אברהם אבינו מגיע 2000 שנה אחרי בריאת העולם. נולד 1948. הוא מגיע 2000 שנה אחרי בריאת העולם. אבל פעם האנושות. תגיד, טוב, מי זוכר את זה? אז זה מה שאסור לנו לחשוב. הזיכרון האנושי נשאר. אז יש געגועים. נכון, בינתיים אתה צודק, התלבשו על העולם המון דתות והמון בלבולים, ואז הרמב״ם אומר לך, איך נולדה עבודה זרה? איך זה קרה? זה לא קרה בבת אחת. זה היה מאוד מאוד הדרגתי. למה? כי בהתחלה האנשים, כשהכומרים באו להציע להם לעבוד עבודה זרה, אמרו להם, תגיד לו, אתם שוגעים? מה, אתה רוצה שאני אשתרר על הירח? אתה משוגע? מה, אני לא יודע מה זה ירח? לא יודע מה זה שמש? זה המדרש של אברהם אבינו. אברהם אבינו גילה מחדש את האמת שהייתה קיימת. הוא לא המציא אותה. לאנושות יש זיכרון קולקטיבי. געגועים על האמת האלוקית. כי כולם באים מאדם הראשון. כי קין והבל ידעו מי השם, הם הקריבו לו קורבנות. כי נוח ידע, בנים שלו, שלושת הבנים שלו, שם חם ויפה. הם לא ראו את המבול? תגיד לי, מה אתם חושבים? יש אלוקים בעולם? תגיד לי, אתה שואל אותנו אם יש אלוקים בעולם? למה לא היינו בטבע? על מה אתה מדבר? מה אתה שואל אותי בכלל? יחשוב שאתה לא נורמלי. אם אתה תשאל את הבנים של נוח אם יש אלוקים בעולם, הם יחשבו שאתה לא נורמלי שאתה שואל שאלה כזאת. מה, אתה לא יודע? אנחנו היינו בחורבן העולם, ראינו את זה בעיניים שלנו. הקדוש ברוך הוא הציל אותנו בניסים, מי שיצא החוצה על המקום ועוד עם התחלה של 120 שנה. רבותיי, אנחנו מדברים כבר הרבה זמן אחרי בריאת העולם. המבול היה 1656. זאת אומרת, בקיצור, זה לא... אנשים לא... אז יש געגועים. אז מה עשו? אבל עובדי עבודה זרה עשו את הכל כדי שישכחו. הכל, בואו ניתן לכם במקום. כמו שאדם, במקום לאכול בריא, אוכל שטויות. מה עושים לך פרסום? למה עושים לך כל כך הרבה פרסום על אוכל לא בריא? כי יכול להיות אסון שאתה תתחיל לאכול בריא. ואיך ירוויחו כסף כל אלה שמוכרים לא בריא? פעם סיפרו לי את זה, הסיפור על העניין של הסוכר. סוכר זה אחד מן הדברים הכי בעייתיים לבריאות. הכי זול לגבול. ולכן... כל החברות שמתעסקות בייצור הסוכר מממנות מחקרים כדי שאנשים יפרסמו מחקר שהסוכר הוא מאוד טוב לבריאות. במיליונים משלמים. כדי שתשכח, רק שלא תחשוב על זה. אם אתה תתחיל לחשוב על זה, מה יהיה עם הקולה? מה יהיה אם אין כמעט אוכל היום שאין בו סוכר? אתם יודעים את זה? אין כמעט, גם בדברים הזה, ברור. כיסלי, ביסלי, מיסלי, כל השטויות האלה, מלא סוכר. מלא. זה התמכרות. אז רוצים שתשכח את האמת. אז מה עושים? שיטות, יש שיטות. איך עובדים על המוח של האנשים? יש שיטות. אתה רואה את השיטות, הן עובדות. אתה רואה שהשיטות עובדות. אבל יש געגועים. וכשמתחיל, ואז עכשיו, מה אמר? עכשיו הוא אומר, באירופה לא מאמינים. מי השם שלא מאמינים?
דרך כלל זה יהודי. כנסייה. מה? כנסייה. ברור. ברור הכנסייה שמה שלא מאמינים. כי הצעת לאנשים להאמין בדבר הזוי. עכשיו, בהתחלה, אתה בימי הביניים, אנשים לא מבינים כלום, לא יודעים כלום, לא יודעים קרוא וכתוב, אין להם מושג על מה אתה מדבר בכלל. אז זה פשוט. אבל עם הזמן, אנשים מתחילים לומדים, משכילים, עניינים, אוניברסיטאות, אקדמיה, מחקרים. תגיד לי, אתם מאמינים בכל הדברים האלה? מה קרה לכם? אז הוא אומר, אז אם ככה, בוא נזרוק את האמונה. כי האמונה היא אמונה בדבר מזויף, אומר הרב קוק, הכנה גדולה לאמונה באל אחד. האתאיזם, הכנה גדולה לאמונה באל אחד. כי לפני זה אתה צריך קודם כל למחוק. אם אתה לא מנקה את השטח... אתה מצא את העבודה זרה, אז יש לו מקום... בדיוק, אתה מטטא את העבודה זרה, אתה מנקה את השטח, במשך 2000 שנה התלבשו על המוח של אנשים, ואמרו להם, תאמינו, שמה? שהוא יבוא, יקום לתחייה, ימות, יקום, יקום, ימות. תאמינו, תאמינו, בסדר, אנחנו מאמינים. אצל אסלאם... משהו אחר. אצל אסלאם, קצב אחר. והאסלאם בסיפור אחר, אבל גם הוא מתלבש על המוחות של האנשים, להגיד שבשם אלוהים צריכים להרוג את כולם. בסוף מישהו בא ואומר, תשמע, אני לא בטוח. מה? אתה לא בטוח? מה קורה? מה קרה לך? אתה כופר. אם אתה אומר שלא צריכים להרוג את כולם בשם אלוהים, אתה כופר. כן, אני כופר באלוהים כזה. אבל זה עדיין לא סוד, אני לא מסכים לתזה שלכם פה. אני אומר שגם בעיני הנצרות, גם בעיני האסלאם, העיר הזאת קדושה. בלי שום קשר, אבל השאלה של אליהו זה למה להחזיק את ירושלים כעיר קדושה, או עיר הקודש, יותר נכון, כשלכאורה אתה ניסית להגיד שהעיר הכי קדושה בעולם זה מכה. מה אכפת לך מאל-קודס? לא, גם הנוצרים לא אומרים שמכה זאת העיר הכי קדושה, מדברים על האבן שלהם שם. העיר הכי קדושה זה ירושלים המקודשת. נתן, כל דת שמכבדת את עצמה, היא צריכה להעמיד לעצמה מרכז. נצרות אומרת, המרכז זה רומא. אנשים היום מדברים על רומא, תגיד, תשמע רבותיי, זה מרכז האמונה בעולם. מישהו יסתכל עליך, יגיד, תגיד לי, מה קרה? תן לו מהר כדור, יש לו חום גבוה. רומא, מרכז האמונה בעולם? אבל זה מה שהנצרות ניסתה למכור במשך 2000 שנה. הסוחרים, כשהאפיפיור בא לארץ בירושלים, הוא הולך לנשק את הכותל. ברור. זה עושה חור. אז מה קרה? שאל אליהו, תסביר לי מאיפה זה בא להם, הסיפור הזה של ירושלים עיר הקודש, שאתה צודק אגב. ברור שירושלים עיר הקודש לכל הדתות. זה בהגדרה שלה. מה זה בהגדרה של מי? אתה אומר לי שהמרכז זה רומא, אתה אומר לי בהגדרה ירושלים. לא, בהגדרה של כולם. אתה לא שומע את הסתירה, אבל אני אומר לך, מרכז הדת שלנו זה רומא. כן, מה עיר הקודש? ירושלים. תגיד לי, אני לא מבין אותך. אתה אומר לי שמרכז הדת שלך זה רומא, אתה אומר לי עיר הקודש זה ירושלים, אתה לא שומע מה שאתה מדבר? מרכז, תגיד לי, על מה המוסלמים יעשו מלחמה היום? על הר הבית או על מכה? על מה הם כל היום אומרים אנחנו הולכים לעשות מלחמה? על מה? אתה חושב שלאיראנים אכפת ממכה? שואל את האיראנים אכפת להם ממכה. מה יגידו? מה, אגב, מה הסמלים של כל ארגוני המחבלים? אתם לא בקיאים בעניין המחבלים. תסתכלו בבקשה, מה? רואים את ירושלים, רואים את מסגד אל-אקצא על הר הבית. זה הסמל של כל ארגוני המחבלים. כל ארגון של מחבלים שמכבד את עצמו, לא מכבד את עצמו. שירדו לגיהינום. כל ארגון כזה, הסמל שלו זה ירושלים אל-קודס. הם אומרים בעצמם, מה זה קודש? הקדושה. קודש. קודש. קודש זה קודש במקום שין סין. זאת אומרת, הם קוראים לזה ירושלים?
עיר הקודש. מרוקאים ולא על מקום. לא יודע. זה היה, זה מה שאליהו, זה מה שניסו בהתחלה. הם הבינו, אם אתה משאיר את ירושלים עיר הקודש, ואתה אומר שהמרכז של כל האמונות זה ירושלים, אז אנשים יגידו, אבל ירושלים זה שייך לתנך, זה שייך לשלמה המלך. איך אני רצו, אני יכול להקים משהו במקום? אז קודם כל, אני משהו מרגיש, אני מקים משהו במקום, ולבסוף אין לי ברירה, אני חייב להודות על האמת. עזוב, עזוב את הסיפור הזה, מקה כידוע, מה שהם עושים שם, כל הפולחן שהם עושים שם במקה, ידוע שזה עבודה זרה אגב. יש שם, למשל, עבודה זרה, שאתה לוקח אבן, אתה מסתובב ואתה זורק. מה זה? קוראים לזה עבודת המרקוליס. זה עבודת המוזרה של המרקוליס. אתה מסתובב מסביב למכה, אנשים באים לוקחים אבן. תגיד לי, משתגעת? אתה זורק אבן על המקום הקדוש שלך? תאר לעצמך, על מקום קדוש, מה הפולחן שלך לזרוק אבנים? אדוני, אתה רוצה שנגלה לך את הסוד? רוצים להמית את השטן שלהם. אתה רוצה שנגלה לך את הסוד? זה עבודה זרה ידוע בתורה. קוראים לזה עבודת המחקוליס. הייתה עבודה זרה שלוקחים אבנים וזוחקים. הם המשיכו. אדם זוכים. מה? עד היום זורקים, גם לשם זורקים. עד היום זורקים אבנים. ברור. יש פסולים. עד עכשיו. זאת אומרת, בקיצור, מה שרציתי להגיד, זה בתודעה העולמית, כמו שהרמב״ם מסביר, הר המוריה נשאר מקום הקודש לכל האנושות. שם אומר הרמב״ם, לא רק שאברהם ויצחק הלכו לעקדה, נוח הקריב קורבן, קין והבל הקריבו קורבנות, אדם הראשון הקריב קורבן, שם נברא. מה שלא יהיה, בואו נגמור קודם כל את ההבנת הראשית שלנו, מה שלא יהיה, זה שער השמיים. פירוש ראשון, יש מקום מיוחד לתפילות. פירוש שני, מה היה? נקרא את ההסבר בפירוש השני. עניין עיון בהסבר השני של רש"י, ירושלים של מעלה, זו התוכנית של העיר האידיאלית, שהרי לכל הבריאה קדמה תוכנית מדויקת של הבורא. ירושלים, אם בית המקדש במרכזה, ואם הקדושה מאפיינת את החיים בה, תואמת את תרשים האלוקי כיצד עיר בישראל צריכה להיות. על כל אחד מן העם מוטל להעתיק כפי יכולתו קצת מייחודה של קדושת ירושלים, וזו הסיבה שכל יהודי מחויב לעלות לירושלים 3 פעמים בשנה, כדי להתבשם מאווירת הקדושה שבה שתלווה אותו בחזרתו לעיר. כלומר, בקיצור, לפי הפירוש השני, יעקב אבינו ראה את העולם האידיאלי, כי אנחנו מכירים את העולם שלנו, העולם שלנו הוא עולם חסר, הוא לא עולם שלם. האם יש ידיעה על עולם שלם? תשובה, כן. יש עולם שלם. אתה יכול להתחבר לציור של עולם שלם. כל שבת אנחנו אומרים, עולם שכולו טוב. הוא אומר את זה, יש דבר כזה, הוא קיים. העולם שכולו טוב, קיים. עולם שכולו שלם, קיים. אבל אתה לא רואה אותו כל הזמן. יעקב אבינו הגיע למדרגה שהיא מדרגת המקדש. כשאתה בא לבית המקדש, אתה נפגש עם לא עולם חסר, אלא עם עולם שלם. זה הפירוש השני של רש"י. משה, מה רצית להגיד? רציתי קודם כל לדעת, האם הפירוש הראשון זה גם מדרש או לא? כן, זה מדרש, פרקי דרבי אליעזר. אז למה רש"י צריך בפירוש השני להגיד, הוא מדרשו? כן. ראשון. ודבר שני, אפשר לראות את זה אולי, שהפירוש הראשון הוא מראה שהאדם מבין שהצלחתו הוא תלוי
בשמיים. הרי הוא מתפלל לקדוש ברוך הוא, זאת אומרת שהוא חסר, הוא דורש ממנו עזרה כנכון. אבל הפירוש השני, שההצלחה של העולם העליון הוא תלוי בעולם התחתון. כי הרי לא כתוב שבית המקדש של מטה מכוון לפי הבית המקדש העליון, אלא הפוך. זאת אומרת שאנחנו מחליטים כאן. ודני אומר סך הכל, שלמה זה לא כתוב על בית בית אלוקים? כי כאן מדובר על שער, על חיבור בין שני העולמות. זאת אומרת, לעשות שכל העולם הזה, עולם הזה, עולם הבא, כאילו, שני העולם, עליון ותחתון, הם עולם אחד. ורק אתה יכול להרגיש את זה במקום אחד, בשער. נכון. כלומר, בשער יש את המפגש בין החיים לבין החוץ. בשער, אתה פוגש בדיוק את הפנים ואת החוץ. אתה שאלת למה הוא לא כתב מדרשו על הפירוש הראשון, למרות שהוא ממדרש? כי הפירוש הראשון מדבר על דבר פשוט, איפה אתה עומד כדי להתפלל. זה פשט. זאת אומרת, שם אני מדבר עם אתך דבר שאתה יכול להרגיש אותו. אומרים, אדוני, אתה רוצה להתפלל? אז הולך לבית הכנסת. למה? מה משנה? פלל ברחוב. אני הולך לבית הכנסת. זה פשט. זה דבר שאדם יכול לחוש אותו. על הפירוש השני, שאתה יכול לראות עולם אידיאלי ולהרגיש עולם אידיאלי, זה צריך לחדש לך את זה, שיש דבר כזה, שאפשר להשיג דבר כזה, שאפשר להתחבר לדבר כזה, שאם אתה תעשה את הדרוש, באמת יש שער שיחבר בין עולם הזה ועולם שכולו טוב. אמן, כן ירצה. רב, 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 רב.